אז שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב וערב טוב, לא משנה מתי אתם זופים במפגש הזה. I wish you לכם ולנו כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר. אני קוראים שייקה. אנחנו לדעתי, תקנו אותי אם אני טועה, כי יש מצב שאני טועה, לא בדקתי את זה לעומק. בשיעור לא האחרון המתוכנן... הרבה סטודנטים אנחנו... אנחנו ים סטודנטים, ים. קיסריה זה כאן, זה לא שם, זה כאן. רק צריך איזה מגבת טובה ומיקרופון. ואנחנו בקבלת החלטות, נפגש כאילו האחרון פורמלי, הוא לא יודע, נסתכל על הלוז, אולי יש איזה משהו השלמתי, זה ענייני, בסדר, השם יעזור. ובגדול, את החומר עצמו סיימנו, בסדר? והמטרה מפה והלאה זה להיערך לעבודה המסכמת. עכשיו, לדעתי, אנחנו סקרנו את העבודה המסכמת, לא בשיעור האחרון, נדמה לי שאחד לפניו, והיום אנחנו רוצים לקחת את הידע שלנו צעד אחד קדימה. זה אומר לבוא ולראות אילו נושאים לדוגמה יש, אתם כבר יכולים לבחור אם משהו מעניין אתכם, להתייעץ איתי, ובעצם כמובן שהשיעור הזה יהיה כזה יותר ברמה של הנחיה מאשר ברמה של הרצאה, במובן זה שחלק מכם, אולי, שזה מעניין אותם ויש להם מספיק פניות במוח, יכולים כבר להתחיל להתקדם, ומי שלא, אז אני מקווה שלפחות חלק מהשאלות שתשאלו, או ההדגמות שאני אתן, יכול להיות בהן ערך, לטובת ההיערכות להמשך הדרך. עכשיו, בלי קשר, חשוב לי רק לומר, אני יודע שאתם עושים כרגע דברים הרבה יותר חשובים ממני, ודברים הרבה יותר חשובים ממני זה גם בחיים עצמם, וגם, כמובן, מבחינת עבודות הגשה קודמות, התחייבויות קודמות וכולי, כי ההגשה אצלי היא רק איפשהו בסוף יוני. לכן, כפי שאמרתי, ואם לא אמרתי, אז הנה, אנחנו נייצר לכם מערך אינטנסיבי של שעות קבלה להשלמת השעות שמגיעות לכם בדין, פרסם כזה גוגל דוקס או גוגל שיטס כזה, גם אני וגם המתרגל. אנחנו לא עושים את זה עכשיו כי לדעתי זה פחות היסטרי. מי שבכל זאת ירצה לקבוע איתי מראש כי הוא מתקדם משום מה, אז אפשר לשלוח לי מייל ואנחנו נתאם בעצמנו. אבל אנחנו נוציא גם מסמך פורמלי של שעות שאתם יכולים להשתבץ בתוכם כדי שתוכלו להתקדם בעבודה ולשאול באופן יותר פרטני כל אחד כשזה יהיה רלוונטי עבורו ולא מראש, כן? כי אתם יודעים. זהו. ובכל זאת אני מקווה שנוכל לתת לכם איזשהו ספתח קטן כעת זו בעצם המטרה העקרונית של כולן. יופי. עם הדבר היפה הזה, אנחנו יוצאים לדרך, ואנחנו אומרים למעשה את הדבר היפהפה הבא. העבודה שלכם, כפי שכבר אמרנו גם במסגרת הדיון בדרישות העבודה, שאני אשתף אותם לשנייה קטנה על המסך, ככה רק כדי להיזכר, כי זה היה די מזמן, אני משער, בואו לא נראה. Uh, final assignment, יופי, עוד רגע זה יפתח. תודה על הסבלנות, בואו לפה. צ'וט, צ'וט, צ'וט. סלנטש אייקוני, זה הקובץ שכבר מופיע באתר, אני מוסיף עליו הרחבות אם תשאלו. אבל בגדול, כפי שאמרנו, עבודה להגשה עד סוף יוני, שלושה סטודנטים, אפשר לבקש ארבעה, אנחנו נשתדל להיעתר. והמטרה היא פשוט לבחור נושא ולנתח אותו בכלים של תורת המשחקים. או משחקים רגילים, או משחקים בתורות, או אסטרטגיות מעורבות, או וואטאבר, בסדר? יש כאן את המבנה הכללי, לדעתי דיברנו עליו, פגשים נוספים ודברים כאלה, ואנחנו רוצים, בהקשר שלנו, לא לחזור על אותו דבר פעמיים, אלא אשכרה להגיד, שייקה, איך אני מתחיל בכלל? בחייאת, תן לי ספתח. אתה אמרת משחקים, תורות, עניינים, אני לא בפוקוס, בוא תן איזה משהו של חבר. ואכן, למרות שאינני חבר, ואין לי חברים, ולכן אינני יודע לנהל ממשק חברי, אני אשתדל להעמיד פנים. ו? אני העליתי לכם לאתר, ואם לא העליתי אז תיתנו לי בראש, קובץ, רגע, שנקרא Examples of Subjects. הקובץ היפהפה הזה, בואו לפה, בואו נגדיל אותו, וואו! הוא קובץ שכולל נושאים אפשריים, כן, לחלקים השונים בעבודה. כתוב נושא לחלק א', תורת המשחקים, למען האמת, היו תקופות שהיה עוד חלק נוסף בעבודה, אבל הסמסטר במצב הנוכחי יהיה רק את החלק הזה, וכל מה שצריך לעשות, סליחה, זה לבחור נושא. במילים אחרות, להגדיר, באיזו סיטואציה אתה רוצה להתעסק? סיטואציה עסקית, תחרות עסקית, סיטואציה אישית, החלטה ברמת כוח אדם על קידום עובדים או היעדרם, מה שאתם רוצים. כמובן שבתוך ההגדרה הזו לא חייבים ללכת על רשימת הנושאים פה, אבל זה יכול לתת לכם השראה, כי מאוד יכול להיות שאתם באים ואומרים, שייקה, בא לי לדבר על סוגיה של תחרות, או תחרות מחירים, בין חברה גדולה לבין חברה קטנה, או אם אנחנו מדברים על עולם של יחסי מרות, דילמה לגבי ניהול מערכת יחסים, זה אסור, אבל השאלה היא, אם אתה מתאהב, מה אתה עושה, מה המשמעויות, מה ההשלכות, האם אתה יכול לבוא ולמדל את הסיטואציה באופן שיעזור לך להבחין בצורה טובה יותר במשמעויות של מה שאתה עושה וההשלכות. יש לנו דיון על רילוקיישן, שקשור לשחקנים שהם בני זוג, אחד מהם יכול אולי להתקדם ברילוקיישן, אחד מהם אולי ידפק, מצד שני, הם רוצים לשמר זוגיות. כל הדברים האלה, במידה מאוד משמעותית, בסופו של יום, יוצרים לנו את ההגדרה של מי השחקנים ומה אפשרויות הפעולה שלהם. כאשר אפשרויות הפעולה לא חייבות להיות מוגבלות לשתי אפשרויות, לפעמים, במיוחד ככל שהדיון הוא יותר מקיף, יש משמעות רחבה יותר לאפשרויות הבחירה הנוספות שאותן תציגו. עכשיו, כאן נשאלת שאלה, בתור התחלה... אפשר שאלה? בטח. פשוט הסתכלתי באתר ולא, כאילו, הורדת את, העלית את הקובץ הזה כתחת קטגוריה, או כמו שיש נגיד את הקישור לזום ואת, המטל, ואת ההוראות לעבודה המסכמת? לא כי לחפש, לא ראיתי זה לא לא את זה באתר. בואי נחפש. ניכנס לפה. ניכנס למודל, שנקרא בלטינית מודל. דקה אחת, אני רק מתחבר פה רגע לראות. עכשיו, כמובן, אתם מוזמנים לייצר גם נושאים אחרים. הדבר המרכזי שכדאי לעשות, אגב, וזו המלצה חמה, היא תמיד להתייעץ עם המתרגל לגבי אישור הנושא ולפני ההתחלה. בעבר הייתי ממש, גם כתבתי, לדעתי, בדרישות המטלה, שאני ממש דורש שתאשרו את הנושא. עכשיו אני יותר ממליץ בחום, כי מה שקורה זה, אם אתם לא מאשרים את הנושא, יכולה להיות בעיה מאוד גדולה בעבודה. אתם תיגשו, אתם תקבעו איתי שעה אחרי שכבר עבדתם על העבודה כמה שעות, ואני אגיד לכם, חבר'ה, זה בכלל לא משחק מה שהראתם לי. אין פה שחקנים, הסיטואציה היא לא רלוונטית, או דברים כאלה. אז שווה לתאר את הסיטואציה, ולו בקווים כלליים, להגדיר מי השחקנים וכולי במייל שתשלחו, ואז אתם פחות או יותר סגורים עם האישור הפרלימינרי הזה לביצוע כאן. אז בואו נראה את ה... סליחה, שי, אני פספסתי למי צריך לשלוח, לך או למתרגל? למתרגל. אתה מכ שמעתי את השם שלו כמה פעמים. השם כמה. שלו זה מורדי מורדי מורדכי, פאפאנה. זה השם שלו באמת? אז דקה אחת. כן, אני שם. רואה שזה באמת, שם. הקובץ שם. לא מוגדר שם. של הליסט, אז בואו אנחנו עכשיו נטפל בעניין כדי שתוכלו לראות את זה גם בעצמכם. דבר אחד קטן שחשוב לי רק להבהיר, שקובץ הליסט הוא לא הולך להיות מוצג כלינק, הוא הולך להיות מוצג כקובץ מצורף. הסיבה לזה, אגב, זה שוואן דרייב ה... זבלבלים הללו, הם החליטו שהם מקטינים את נפח האחסון לחשבונות חינוכיים. עכשיו בואו נרשום רשימת נושאים לדוגמה, ואני איתך, מיד זה יופיע באתר, אני אראה לכם איפה זה מופיע. כן, אני איתך בינתיים. שי, אם אנחנו למשל לוקחים אז נושא, אבל מהרשימה עדיין צריך לאשר את זה מול המתרגל? בגדול, כן. כי... שתי, שתי סיבות עקרוניות. סיבה אחת זה, למרות שלא נראה לי שזה סביר, זה שלא ייווצר מצב שפתאום כולם עושים אותו נושא. את יודעת, איזו עבודה קבוצתית כזאת של כל הכיתה. לא נראה לי מאוד סביר, בסדר? אבל שיהיה. דבר שני, גם כשמתואר נושא, וזה אחלה לבחור בו, ואנחנו נאשר אותו, בסדר? כי גם אם את אומרת, בחרתי נושא ולא אישרתי, אבל זה חלק מרשימת הנושאים, בואי, בינינו אני לא אתקטנה, אנחנו נאשר לך. אבל אם את לא מגדירה אותו בצורה נכונה, ברמה הבסיסית, מי השחקנים, מה האפשרויות הפעולה, הדבר הכי בסיסי בעולם. אז כל יתר העבודה נהיית לי בעייתית, מבינה? את באה, את קובעת איתי שעה, את אומרת לי שייקי, הנה האפשרויות שלי, הנה זה שאני אומר לך לא. מה שהצגת זה בכלל לא רלוונטי, זה לא השחקנים, בסדר? עכשיו, אז צריך... אז, יש אז ה... משהו בקטנה, לעשות איזו התנאה שהיא ככה תהיה יותר חלקה, שלא תדרוש מה שנקרא מפגשי המשך. תראו, השאיפה הגדולה היא שכשאתם באים כבר למפגש, לא עכשיו, כן? ויהיו כמה אפשרויות להיפגש איתי ועם המתרגל. אבל מטרה היא שכשאתם באים למפגש הראשון איתי או עם המתרגל, אז יהיה לכם אה, סוג של בסיס לעבודה, שידרוש כמה שפחות תיקונים. כי לאף אחד לא כיף שהוא בא אחרי עבודה שהוא עשה, גם אם השקעת רק שעה או חצי שעה, ואני הופך לך את הכל על הראש ואת לא מבינה מה אני רוצה. עכשיו, זה תמיד יכול לקרות, אבל הנקודה היא להקטין את ההסתברות שזה יקרה. ואישור העבודה קצת עוזר בקטע הזה. אפשר גם להתייעץ בהקשר הזה. אגב, יכולה להגיד שייקה או מורדי, הנושא שבחרתי הוא ככה וככה, אלה השחקנים. התלבטתי לגבי אפשרויות הפעולה, האם לתקוף את זה מזווית כזאת או מזווית אחרת. למשל, דיברנו על תחרות עסקית, האם לתקוף את זה בקטע של מלחמת מחירים, או שאני רוצה לתקוף את זה בקטע של השקעה במוצרים חדשים. סתם דוגמה. מה יותר רלוונטי, מה יותר מעניין, איזה אפשרויות פעולה אני יכולה להציג אולי, לתת איזה ייעוץ ראשוני, לא שמחליף את שיקול הדעת שלכם, אבל ברעיון. וזה תמיד טוב, כאילו, לא, לא ללכת uh, out of the blue ולא ללכת על צ'אט uh, GPT שיכול טיפה לזייף בדברים האלה. במיוחד כי רובכם uh, מזייפים, uh, אין לכם צ'אט GPT 4O כמוני. אני מושקע ב GPT, אני... אני עוזר לפיתוח שלהם, 20 דולר, איליאק, כל חודש, כמו שעון, טק, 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 80 שקל. רגע, אז שי, מה צריך לשלוח למתרגל? מי השחקנים? ומה הצורת פעילים שלהם? אז זהו, אז בואי באמת נבהיר את זה. מה שצריך לשלוח זה את הנושא. אני ממליץ, ככל שרוצים להעלות את זה על הכתב בצורה שהיא פרקטית, להגיד. אני בחרתי את הנושא הזה והזה, חשבתי בצורה ראשונית, כי כמובן שזה עוד נתון לשינויים בתהליך הלמידה של החומר וכולי, חשבתי שהשחקנים שלי יהיו, סתם זורק לך, חברות א' וב', שההחלטה שעל הפרק תהיה, סתם זורק לך, תחרות מחירים, ואפשרויות הפעולה של השחקנים תהיינה לנקוד במחיר א', מחיר ב', שוקו צ'וקו, האם זה כיוון טוב? לבקש איזושהי חוות דעת ראשונית. שוב, אם את אומרת, עזוב, שי, אני רק רוצה לשריין נושא, ואת המאבק לגבי החידודים לגביו, אני אבצע בשלב מאוחר יותר, אז באהבה גדולה. הקטע הוא שלפעמים, כשאני בוחר נושא, ולא מנסה להפעיל את המאמץ הראשוני כדי להגדיר אותו, פתאום אני ניגש לכתוב את העבודה, ואני קולט שכזה אין לי מושג, או שאני שולח הגדרה לא נכונה, ומחזירים לי ריג'קט, או דברים כאלה. אז... לשיקולכם. אני לא מחייב, אני לא מוסיף את זה לדרישות העבודה, דרישות העבודה רק אומרות לאשר מול המתרגל, אבל תמיד שווה שאם כבר מאשרים, לתת איזשהו אה, סוג של מתודה ראשונית לדיון. סבבה, תודה. אז זה לגבי הדבר הזה, או כמו שרותם אומרת, שייקוני, בוא נתחיל. אז אה, אני רוצה... הנה רותם. או, או. שלנו. אז אני אתחיל קודם כל עם שאלה שנשאלה על ידי איליאנה סין, אני אשים אותה בקובץ נפרד, אתם תראו. רגע. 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 רגע, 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 סליחה. ממש אני רואה שאתם שואלים שאלות טובות, אז אתם מוזמנים לשאול גם עוד תוך כדי, אבל כדי שזה לא יהיה יבש מדי בזמן שאני מחכה לשאלות שלכם, אני גם אתחיל לבצע סוג של הדרכה, או זה לא בדיוק עבודה לדוגמה, גם עבודות לדוגמה אנחנו נעלה, ביקשתי ממורדי, זה יעלה בקרוב, עבודות טובות לדוגמה. אני רוצה אה, לייצר לכם סוג של אה, תהליך התייחסותי לעבודה בנושא שלא מופיע ברשימה, רגע, אולי בסוף מישהו יבחר בו, לא מפריע לי. אבל הנה, כולם רואים? Uh, הרחבה, הדרכה לעבודה, בזכות איליאן נסים. מטרה, בואו נציין, כיצד מתחילים בכלל עם העבודה, עם הגדרת הנושא, אילו שיקולים לקחת בחשבון, הבהרה, בלי קשר נעלה עבודות. טובות, לדוגמה, לאתר בקרוב, מורדי מורדי מורדכי עובד כעת במרץ על איתור עבודות רלוונטיות והתאמתן לתכני הסמסטר הנוכחי. זה יקרה שבוע-שבועיים, לא יודע. אוקיי? Okay? ואז אני אומר. זה עיליין השיא, שום. ‫עיליין הסים בחר בנושא לעבודה, האם כדאי לחברת זוגלובק להמשיך למכור נקניקיות מלאות ניטריטים וחומרים משמרים, או לעבור לנקניקיות באיכות גבוהה. בסדר? הוא קרא לנושא העבודה, קרבולת או מערבולת. למה? משום שכרגע הנקניק מיוצר מקרבולות ופופיקים, ובהמשך הדרך החברה שוקלת לבצע מערבולת, כלומר שינוי קיצוני בתמהיל העסקי, ולמכור נקניק איכותי. עכשיו כמובן, כדי שיהיה מאוד ברור ואזוג לו בק. לא יתבעו אותי, התוכנית הינה תוכנית סאטירית, אינני רומז עובדתית. בשום אופן שהנקניק שלכם מקרבולת, ולשם השעשוע, בלבד. אולי אני אקרא לזה בוגלובק. לא משנה. אה, יופי. ואז אתם רואים, אוקיי, שי, אז אתה מדבר בעצם על שינוי אסטרטגי בחברה, בתמיל המוצרים שלה, בפורטפוליו שלה זה סופר מעניין. אם אתה מוציא לרגע את הקטע של הנקניקיות וכולי, אפשר לבצע התאמה רלוונטית לסוג הדילמה על מגוון רחב של סוגי מוצרים או תמורות ושינויים אסטרטגיים שחברות עוברות, וזה רלוונטי להרבה מאוד ידע שצברתם בשיווק ובתחומים אחרים. בסדר? ואז השאלה, איך אנחנו מתחילים בכלל? בסדר? <אז>, <אז>, אז כמובן, ראשית, איליאן הסין שלח מייל למתרגל, מורדי, מורדי, מרדכי. במסגרת זאת, הסביר איליאן הסין על הנושא, חשיבותו והשחקנים הרלוונטיים. עכשיו, רגע. זו נקודה מרכזית. איך קובעים מי השחקנים במשחק? אילו צדדים? יש לה עסקה. וזו שאלה מאוד מאוד גדולה, שהיא שאלה תפיסתית, ואני בתור אחד עכשיו ששולף רעיון מן המותן, רק כדי לתת לכם תחושה לדברים, לא יכול להכריע ברמה גבוהה בהקשר הזה. אבל אני אתן לכם איזשהו כיוון. כיוון לדוגמה, יכול להיות שזוגלובק למעשה רואה את עצמה כמתחרה בחברות נתניק אחרות. כמו טיב טירה צבי, יחיעם ועוד. ואז אפשר להגדיר את השחקניות בתור זוג לובק, שחקנית א', מול מתחרותיה, שחקנית ב'. עכשיו, זה נכון שלכאורה אפשר לפצל את המשחק. עם רב-מימדי וכמה שחקניות, יותר משתיים, אבל זה מחוץ לסקופ הקורסי כמו שלמדנו, אז מבחינתי אני יכול לעשות זוגלובק מול מתחרים, או זוגלובק מול מתחרה עיקרית, או וואטאבר. עכשיו, זה רק כיוון. יכול להיות כיוון אחר לגמרי, שאתה אומר, לא מתאים לשייקה, הנושא של תחרות הוא מאוד משעמם, והוא דורש מחקר שוק שפחות רלוונטי, אז עוד כיוון יכול להיות, זוגלובק מול הרגולטור, משרד הבריאות. אה, מה זאת אומרת? בהחלט ייתכן שעם ההתקדמות בדאגה לבריאות הציבור, משרד הבריאות הוא צד נגדי לענקיות המזון, ולמעשה הנחיות משרד הבריאות לגבי הרכב המוצרים יכולות ליצור לזוגלובק השפעות של קנסות או עיצומים או בקשות שינוי הרכב מפתיעות ויקרות, ולמה הכוונה? אם זוגלובק, guys, לא בא, ושוב זו דוגמה, אני יודע שאני אומר הרבה דברים, אבל זה בגלל סוג המחשבה שאני רוצה לעורר בכם. אם זוגלובק אומרת, אני לא משנה את המוצר כרגע, עד שלא מכריחים אותי, יש סיכוי שמשרד הבריאות, ברגע שהוא ינחית עליה את הגזירה שהיא חייבת לשנות, זה יהיה לה מאוד יקר, כי היא לא נערכה, זה מייצר תועלות אחרות. ושוב, זה כיוונים. בשני המקרים מדובר בזוגלובק ובעולם הנקניק. התוצאות, ההשלכות, הצדדים לעסקה, אפשרויות הבחירה, שונות לגמרי. עכשיו, נניח שבחרנו בכיוון של זוגלובק מול הרגולטור. וזה מאוד, מאוד מעניין. עכשיו מתחילים בשלב הבא. זאת אומרת, איך מתחילים? מגדירים נושא, מאשרים אותו מול המתרגל, ומגדירים היטב כיוון ושחקנים. יפה. איליה, אגב, אהבת את הנושא הזה? כן? לא כזה. יש לי רעיון אחר, דקה אחת, בבקשה. שנייה אחת. שנייה אחת. אני חייב להוסיף את זה באמת פה, כדי שזה יהיה יותר מוחשי. אני אוסיף איור של איליה בתוך המפעל של הנקניק. תודה רבה. מיד זה יופיע לכם על המסך, והשלב הבא זה להגדיר את אפשרויות הבחירה של השחקנים. לא חייבים לעבוד בסדר הזה, אבל זה סוג של כיוון חשיבה אפשרי למי שמרגיש שקצת אבוד בתהליך. אז רגע. ואז אנחנו אומרים, השלב הבא, להגדיר את אפשרויות הפעולה של השחקנים השונים. אז כאמור, הופה, למשל בחרנו בדילמה של זוגלובק מול הדילמה של הרגולטור לשיפור איכות מוצריה, כעת נדרש לבחון או לשער את אפשרויות הפעולה הניצבות בפני זוגלובק מצד אחד ובפני הרגולטור מצד שני. נעשה את זה. קופי, תודה על הסבלנות, זה מאוד חשוב. ז'ידיל. בסדר, איליה? תגיד לי אם התמונה הזאת טובה. מצוין. מעולה. ואז אתם אומרים, כדי לבחון זאת, את ההשפעות הללו, מומלץ בחום להתחיל מסקירה מסוימת, אפילו חיפוש בגוגל לא צריך מחקר, לגבי ההשפעות השונות, הנה תכף תראו, של החלופות הניצבות בפני החברה. למשל, מאוד יכול להיות שסקירה תגלה את ההשפעה של מדבקות אדומות על היקפי הצריכה מהמוצרים, או על חקיקה בקנה שעלולה להוביל לשינוי דפוס הדרישות מיצרניות הנקניק כאחת אני אראה לכם. פי, כי אתם רואים מה אתם רואים פה? תגידו לי אם לא רואים, לפעמים אני לא משתף טוב, אבל אתם רואים פה תמונה שהיא קצת יותר מטרידה מבחינת תברואה וכן הלאה. עכשיו, הגישה הקלאסית לליבון אפשרויות הפעולה, הניצבות בפני הצרכן או בפני החברה, הן בגסות רבה פעולה מיידית לשיפור הרכב המוצר, השקעה במחקר ופיתוח לשיפור משמעותי לאורך זמן, הימנעות משיפור עד אשר תיווצר או מה שנקרא תיכפה על ידי החברה פעולה רלוונטית. וככה. אז כבר ברגע שעשיתי את זה, אני קיבלתי כמה אפשרויות בחירה של זוגלובק, ואומנם זה לא מגדיר לי לגמרי את אפשרויות של משרד הבריאות, אבל זה נותן לי איזשהו כיוון ראשוני. אז כבר עכשיו אם אני מגדיר את זוגלובק החמודה בתור שחקנית השורות, אני מיד מקבל איזושהי תוצאה. אה, אוקיי. זאת אומרת, אני עוד לא יודע מה המספרים, אני עוד לא יודע מה המשמעויות, אבל אני כבר מקבל פה על זוגלובק, הופה, את האפשרויות פעולה מיידית, מחקר ופיתוח מושקע מאוד, או הימנעות משיפור. זה זוגלובק. עכשיו, כדי שזה יהיה נחמד, אני יכול גם לציין פה למעלה, שזה משרד הבריאות, מול זוגלובק, אני יכול להוסיף לי עמודה, to the left, הנה כאן, מרג' סיילס לדעתי, זוגלובק ומשרד הבריאות. נוסיף שורה רגע. עכשיו, הסיבה שאני עושה את זה ככה, זה בגלל שאני רוצה לתת לכם תחושה הדרגתית בתהליכי העבודה שאתם מפעילים. לפעמים, וזה עניין של טעם, כל אחד מרגיש אחרת, כשניגשים לעבודה זה מרגיש קצת אוברוולמינג. כלומר, אתה אומר, וואו, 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 מה קורה פה? איך זה מתקשר לחומרים ומה עשינו? לא, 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 לאט, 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 קודם כל מה אתה רוצה לבחון? איזו אינטראקציה? מה מעניין אותך? אחרי שאתה יודע את זה, אז אתה ממשיך הלאה. אתה אומר, אה, אוקיי, אוקיי. once יש לי את זה, עכשיו אני בודק, הדילמה שלי קצת קטנה לגבי מה אפשרויות הפעולה של הצד הנגדי. הצד הנגדי הוא משרד הבריאות. או רגולטור, או וואטאבר, או חברה מתחרה, תלוי איך אתם אוהבים לתקוף את זה, מאיזו זווית פעולה. בסדר? Okay? ואומנם אפשרויות הבחירה של משרד הבריאות לא נתונות כרגע, אבל אני מצליח להבין שלאחר שמילאתי את אפשרויות הפעולה של שחקנית השורות, עכשיו הדילמה... היא לגבי אפשרויות הפעולה של שחקנית העמודות. אה, אוקיי. בשלב הזה כדאי לפרט קצת יותר מדוע נבחרו אפשרויות פעולה אלו על ידי שחקנית השורות. האם אפשר לאתר פעולות שהחברה אה, ביצעה בעבר בנושא זה? שוב, אני יודע שאני עושה את זה על נושא מאוד ספציפי שעילן השים בחר, אבל יש עוד אפשרויות. אה, האם אפשר לאתר מקורות שמעידים על טרנד או על מגמה לשינוי בתחום, בענף או בקרב יצרניות מובילות? האם זוהתה, אפילו בקטעי עיתונות וכן הלאה, התבטאות של מנהלים בכירים או מנהלות בכירות שתומכות בפעולות השונות? האם יש תהודה ציבורית, כוונת צרחות של אנשים ברשתות, שדורשת או מבקשת את השינוי, אתם מבינים? כל דבר, בשפה פשוטה. כל מקור מידע, גם אם אף פורמלי כי אנחנו לא עושים פה מחקר מאוד מעמיק, אנחנו מיישמים עקרונית כלים שנלמדו באופן בסיסי, בסדר? שאפשר לצטט או להפנות אליו, שמהווה בסיס לאפשרויות הפעולה של השחקנית או השחקניות. שציינתן, חשוב מאוד לפרט במסגרת העבודה, ובכך לתת לקורא בסיס להערכת העומק של המחשבה בבסיס הנתונים. כי בינינו, אתה תמיד יכול לזרוק מהמותן כמה אפשרויות, לזרוק כמה מספרים עם הנחות של כמה שורות, לפתור, ובגדול, יופי עברתי את העבודה. אבל אם אתה באמת רוצה להצליח וגם ללמוד משהו בדרך, אז אתה צריך לקרוא קצת, להבין קצת, שוב, לא ברמה של דוקטורט, אלא ברמה של מי שקורא את העבודה, מי שמעריך אותה, מבין בגדול מה קורה שם. בסדר? אליה, הגיוני? להוסיף עוד תמונות? או מספיק, חבר'ה, אני צריך לדעת אם להוסיף עוד תמונות או מספיק. אני עושה לך עם הראש, חשבתי שאתה רואה את וידאי. אה, סליחה, לא ראיתי. איפה אתה? אתה אומר להוסיף עוד? לא, לא, אין סורי. לא? ואלכסנדר, מה אתה אומר? לא? איך אני לא יכול? איליאן אסים עם הנושא שלו, תקשיבו, גמר אותי. עכשיו תראה מה הקטע פה, יש לו קטשופים על התקרה, אני לא יודע מה הולך פה. טוב, מה זה פה? אימאל'ה. אימא'לה, לא שמתי לב מה יש מאחורה. אימא'לה, אני לא יודע, אולי אני אמחק את זה. טוב, לא יודע, נחשוב. חבר'ה, אם אתם רוצים שאני אמחק את זה, תנו לי פה איזה thumbs down בסרטון, שאני אדע שאני חייב להעיף את זה דחוף. <אח> <אח> זה די יצירתי, אבל זה, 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 זה נהיה קצת קריפי, בסדר? זה התחיל יפה, זה נהיה מגעיל, אבל זה כבר קריפי בטירוף, אחי. זה אני לא יודע. אני לא יודע על מה חשבת, איליה, כשאתה ציירת את זה. חזרה לעניין. אז אתם בעצם אומרים, אוקיי, שייקה, אז בעצם כל אחד מהערכים פה, אם יש לי דרך לפתוח אותו לפסקה קצרה, עם תימוכים ראויים, זו ברכה משמיים. נכון, אתם צודקים. ומה לגבי משרד הבריאות? מה אני יכול להגיד עליו? יפה. אז ממש אפשר לבנות את זה בשלבים, גם בעבודה זה בסדר לבנות בשלבים, למרות שאתם יכולים פשוט להציג את הטבלה ולנמק, ואז אני יכול להגיד. לאחר מכן, אפשר לעבור לניתוח ההשפעות מנקודת ראות השחקן הנגדי. המטרה היא להגדיר גם את אפשרויות הפעולה שלו, למשל רגולציה מחמירה, או אי התערבות, או הטלת קנסות, בסדר? או סגירת המפעל, ממש כאילו להיות קיצוניים יותר או פחות. אני נותן כאן כמובן דוגמאות מאוד ספציפיות, אתם צריכים לבדוק מהי הרגולציה בתחום הבריאות, איך יכולים לבוא ולבצע ריקולים אולי למוצרים או דברים כאלה. כדאי לקרוא במצב כזה, איליה קרא, על בעיית הסלמונלה בשטראוס, ועל היה לדעתי חל... סיליקון בחלב, בתנובה ותופעות דומות כדי לקבל כיוון מסוים לגבי ההשפעות של היעדר איכות בתהליכי ייצור והרכב מוצרים, למרות שפה מדובר על תקלות שזה יותר חמור, על הרגולציה הרלוונטית והוראות החוק. עכשיו, כדוגמה לזה, אתם יכולים להגיד, שוב, אני נתתי פה ניתוח מאוד בסיסי, כי אני לא במפגש הזה בא ובונה עבודה שלמה, אני רק נותן לכם את תהליך המחשבה. אז משרד הבריאות יכול למשל להחליט לסגור את המפעל, מאוד קיצוני דרך אגב, לא הייתי רוצה שזה יהיה בעבודה אמיתית בלי סיבה טובה, אבל נניח, בסדר? להטיל קנסות, או להקטין את מכסת הייצור, או סנקציות אחרות, לא יודע, תלוי לא במקרה. חוץ מזה הוא יכול גם, ואת זה אני אוסיף עכשיו, כי כתבתי למעלה בערך, לא להתערב. שוב, עכשיו הסדר של הפעולות הוא לא בהכרח מחייב, זה עניין שלכם. ואז המטרה היא, בהמשך הדיון, מה אתם תעשו? כמובן שתנמקו, כפי שאמרתי, את אפשרויות הפעולה הנ"ל מנקודת ראות משרד הבריאות עצמו. ממש לבוא ולהגיד. כפי שראינו בסוגיה א', בסוגיה ב', במקרה של שטראוס משרד הבריאות עשה ככה, לכן אנחנו מסיקים שיש לו סמכות לעשות ככה, וואטאבר, לא אכפת לי. בונים את זה, מנמקים את זה בקטנה, ואז מגיע השלב הבא, כשיש לי את אפשרויות הפעולה, השלב הבא והמורכב ביותר הוא להגדיר תועלות. תועלת היא הערך המספרי, המייצג את המטרה של הצדדים לעסקה. נושא זה הוא מורכב למדי, ‫ושום שהתועלות אינן תמיד באותו קנה מידה. ‫למשל, ייתכן, אני לא אומר שזו המטרה, שמטרת זוגלובק היא להגיע לרווח גבוה. זו פונקציית המטרה שלה, ותועלת גבוהה אולי, משמעה, עלייה ברווחים? אולי, ייתכן שלא, אולי אתם תגדירו את התועלת בתור שיפור תדמית, לא יודע. בסדר? לגבי המדינה לעומת זאת, סביר להניח, גם אם לא בטוח, שהתועלות הן אחרות. בריאות הציבור, השפעה על יצרנים אחרים, עידוד צריכת מוצרי מזון בריאים יותר, וכיוצא בזה. בהתבסס על תיאור ההבנה של מה באמת חשוב, אני מתחיל מהדיון הבסיסי של הערכים המספריים בטבלה. נניח רק לשם ההמחשה, וזה החלק הקל, אתם תצטרכו לחשוב על כל החלקים. שמצב שבו זוג לובק בוחרת לבצע מחקר ופיתוח שהוא מאוד יקר ותוצאותיו הן בדרך כלל ארוכות טווח, בסדר? שמתקיים במקביל לתגובת הרגולטור לסגור את המפעל, יוצרת את ההשלכה. השלילית ביותר לשני הצדדים. במצב כזה נוכל לייצג באופן עקרוני את התוצאה באופן הבא, קבלו רגע, נעתיק את זה, מינוס, מהמינוס, מינוס, למה שי לא הבנתי? אז זה בדיוק הקטע, גם אני לא מבין ולכן אתם צריכים לנמק. מדוע דווקא מינוס מאה, מינוס מאה, את זה קונטרול בי, אתם צריכים לנמק. נניח למשל שבדקתם ומצאתם שסגירת מפעלים משמעה כניסת מובטלים רבים לשוק העבודה, מחאה ציבורית על סגירת אחד מהמוסדות הוותיקים בענף היצרני במדינה, וגם החברה עצמה, שניסתה לעשות את כל מה שהיא יכולה והקצתה כספים רבים למחקר ופיתוח, לבסוף נתבשרה בבשורה הקשה ביותר על סגירת המפעל. במצב כזה, שוב, צריך לפרט ולהראות סימוכים, ניתן אולי לטעון שזו ההשלכה השלילית החמורה ביותר גם למדינה, תעסוקה, אובדן מיסים, מחאה ציבורית, רווחת הציבור, וגם לעסק עצמו. לכן תוארו הערכים מינוס מאה מינוס מאה, וזאת לא משום שמאה מינוס זה ההפסד, או ערך מספרי שניתן להעריך בצורה מדויקת, אלא בגלל שלפי ההנמקות הרלוונטיות מדובר בהשפעה שלילית משמעותית מאוד, על החברה ועל המדינה, והשליליות הזו תמיד תיבחן ביחס לאפשרויות פעולה אחרות. למה הכוונה? נניח, בנוסף, שמצב שבו זוגלובק פועלת מיידית והחברה לא מתערבת, מוביל להערכתכם לתועלות 80 פסיק 40. למה? טוב, קודם כל צריך להציג את זה, אבל כמובן שצריך לנמק את המספרים הללו. הנמקה של אירוע כזה תבחן את המשמעות של אי התערבות ממשלתית בכוחות השוק. שזה יכול להיות בעל תהודה חיובית, בסוף אתה לא מסרס פה יצרנים, והעובדה שזוג לובק פועלת מיידית, אמנם עולה לה כסף, ולכן התועלת חיובית, אך נמוכה יותר, אך בכל זאת משפרת את מוצריה, את תפיסת הציבור, ופוטנציאלית, את המכירות. האם אני צודק? האם ככה כותבים וזהו? לא. אני צריך לקרוא, אני צריך לבדוק, אני צריך לנמק, אני צריך להיאחז במשהו. אבל once אני עושה את זה, על ההיבטים הרלוונטיים, more or less, אני סוגר את הסיפור. עכשיו, תבוא ותגידו, שייקה, תראה, אתה כבר בחמישה עמודים. מה, אתה רציני? שכל משבצת אני צריך לנתח ככה? אז התשובה היא, לא ממש. צריך לנמק את אפשרויות הבחירה. צריך לתת את הרציונל הבסיסי לאפשרויות העיקריות, וכן, אם יש לכם אפשרות לפרט טיפה יותר, או הגעתם לאיזושהי מסקנה, זה מבורך. אני לא בא ואומר, חייבת להיות הנמקה לכל קובייה. אני כן אומר, צריך שיהיה איזשהו רציונל, שזה לא ייראה כמו בלי מספרים שלא קשור לשום דבר, שנועד רק לצאת ידי חובה, כדי לפתור את העבודה. לאחר שהסברנו את הפעולות העיקריות, התועלות הנובעות מהן, וקיבלנו מטריצה מלאה במספרים, או עץ החלטה אם בחרתם בסיטואציה שיותר הגיוני לפתור כמשחק בתורות, ראו שיעור קודם, עוברים לשלב הפתרון. אז השלב הבא, לפתור את המשחק. עכשיו, כדי לפתור את המשחק, כמובן שהמטריצה צריכה להיות מלאה. ברשותכם, אני ממלא את המטריצה בלי הרבה שכל והסברים, שאותם אתם כן צריכים להפעיל, בכתיבה האמיתית. רק כדי לקבל את הכיוון לעבודה, בסדר? אני מייצר פה משהו, לאולם מיידי ולסגור, זה יהיה 100 מינוס, 50 מינוס, להטיל קנסות, זה יהיה 50 70 מינוס, זה יהיה 40 80 מינוס, זה יהיה 30 ו-20, כאן אני אשים 50 מינוס, 30 מינוס, נעשה כאן 90, 20, ונעשה פה 40 מינוס, לא, 90 מינוס, 30 מינוס. ואפשר להוסיף כאן עוד מתווה פעולה, סתם אני אזרוק פה מספרים, כי אין לי זמן וזה להתלבט איתכם. אוקיי. יופי. ואז אני מתחיל לפתור את המשחק. עכשיו, בהינתן שהמשחק אכן ראוי להיפתר כמשחק סימולטני בטבלה, כהחלטה ידדית פחות או יותר, אז אנחנו מתחילים להפעיל את הכלים של הפתרון כמו שלמדנו. כלי הפתרון בגדול אומרים, נסמן בכל שורה את הערך הימני. הגבוה ביותר, ובכל עמודה את הערך השמאלי, הופ, את הערך השמאלי הגבוה ביותר, כך שרק תאים, תא או תאים, שכוללים שני סימונים, מוגדרים כשיווי משקל. פה, פה, ופה, פה, פה. אז ימני מרבי, פה, בשורה הראשונה, לדעתי זה השמונים הזה, תקנו אותי אם אני טועה כי יכול לקרות. ימני מרבי זה התשעים הזה, וימני מרבי זה השלושים הזה. אוקיי? Okay. עכשיו, בכל עמודה, השמאלי מרבי. השמאלי מרבי זה המינוס שלושים. שמאלי מרבי זה עשרים. וסמלי מרבי זה 40. לבסוף, סמלי מרבי, למרות שאני יודע שזה לא שיווי משקל, זה ה-80 פה. יופי. קיבלנו עם כך שני שיוויי משקל שמציגים שתי תוצאות אפשריות שיכולות להתקיים לאורך זמן. האחת, שהיא לדעתי מאוד פשוטה להסבר, היא ש... משרד הבריאות יטיל קנסות כספיים על החברה שתימנע משיפור הגיוני במקרים שבהם עלות השיפור לאורך זמן גבוהה יותר מהקנסות, ואז אפשר לנמק על זה וכולי. האפשרות הנוספת או האחרת היא שמשרד הבריאות לא יתערב וזוג לובק תנקוט בפעולה מיידית, שוב, זוגלובק, לא להתבעא אותי, זה רק אה, המחשה, מבחינתי זה בוגלובק, צריך אולי אחרי זה לשנות את זה לבוגלובק. תנקוט בפעולה מיידית בשיפור תמיל המוצר. בסדר? וגם את זה אפשר להסביר מה המשמעות. עכשיו, למדנו במשחקים כמו סיידא אייל, שבמקרים רבים, כאשר ישנם שני שיוויי משקל, הבחירה ביניהם, קשורה באמון בין השחקנים. במילים אחרות, מאוד יכול להיות שהממשלה תגיד טוב, אני מאמינה לזוגלובק, היא יצרנית מאוד ותיקה, היא תשתפר וכן הלאה, ויכול להיות שלא, אז צריך לנמק את זה גם באמצעות כלים של צייד אייל ואמון שנלמדו. once עשיתי את זה, וכמובן צריך להרחיב על המשמעויות העולות מכך, בין אם יש שיווי משקל אחד או כמה שיוויי משקל, ולאחר מכן עוברים לשלב האחרון, שבגדול מדבר על מסקנות, הסתייגויות וכן הלאה. בשלב הזה, בגסות רבה, דנים בכל הבעיות. אם יש אפשרויות נוספות שלא נבחנו, אבל מטעמי קוצר זמן או יריעה היה ראוי להוסיפן. מגבלות באיתור נתונים, השפעות פוטנציאליות ברמה העסקית וכל מידע נוסף שמעיד על התלבטות, חשיבה מעבר ומגבלות הדיון שמאוד הגיוני שיימצאו כשאנחנו עובדים בתורת המשחקים על בסיס מידע לפעורה מלא כשבפועל אנחנו עובדים בעיקר עם השערות לא מאוד מבוססות, בוא נודה על האמת. זהו. אז uh, הדבר הזה, בגסות רבה, כן? כמובן צריך לסדר אותו, כמובן צריך שזה יהיה בפורמט של העבודה מבחינת פרקים, כמובן שצריך לכלול ביבליוגרפיה ותימוכין, אבל הכיוון הכללי של הדברים, כמובן זו רק העבודה של הנקניק של uh, איליה, יכולה, אולי, בשינויים מתחייבים, ויחד עם העבודות הנוספות, לדוגמה, לתת לכם כיוון, ובמיוחד המטרה שלי בדבר הזה, בשונה מעבודה רגילה, הייתה לתת לכם סוג של תחושה של איך אני בכלל מתחילה. בסדר? שזה אולי הדבר הכי חשוב. אני לא יודע מה אני עושה, אז אני בוחר נושא. מה אני עושה? מנסה לחשוב מי נגד מי. מה אני עושה? מנסה לחשוב מה האפשרויות הפעולה. מה אני עושה? לחשוב מה האפשרויות הפעולה האלה עושות. וזה נשמע מאוד עמוס כשזה ביחד, אבל אם אני הולך צעד צעד, V, V, צ'קבוקס, בעזרת השם יהיה בסדר, לפחות כבסיס לדיון בינינו, שעוד נוכל לעשות כדי לבצע ביחד פיינטיונינג לדברים, ולתת תחושת ביטחון טובה יותר. את זה אני צריך לשמור, נקרא לזה איינסים פרויקט. תכתוב שזה בדיוני שם, כן? ש... לא יחשבו שאני עושה עבודות על נקניקים. ישאלו אותך, איליה, רעיון עבודה כזה, איזה עבודה אתה הכי זוכר, איזה, איזה פרויקט, איזה קאפסטון פרויקט היה בעל המשמעות הגבוהה ביותר מבחינתך, אתה מיד תגיד. תשמעו, אני בדקתי נקניק. תראה להם גם את התמונות, בכלל יעוף. זהו בגדול. עכשיו, אני אעלה גם את זה לאתר מיד, כדי שאני לא אעשה עוד פעם פדיחות בהגדרות כמו קודם. בקובץ נפרד שיקרא הדרכה, 19 במאי, איך בכלל ניגשים לתהליך כתיבת העבודה, נרשום, תכף אתם תראו את זה, אה, אתם בעצם יכולים להיות בשיתוף, הופה, פוקה, הנה, הדרכה, איך ניגשים לתהליך כתיבת העבודה, זו לא עבודה לדוגמה, רק תהליך, תשע עשר במאי אלפיים עשרים וארבע, איליאנה סין. והנקניקיות. יופי. בואו נלך לפה. נלך לפה. נלך לפה. אוקיי. Okay. יופי. אה, בואו נראה אם זה עלה. אה, זה עלה בטח למטה, כן. נלך לפה. בוא נראה אם זה עלה למעלה. כן. בסדר? אגב, רואים איך אני אה, הספקתי לעשות גלח, ולאט לאט זה התארך שוב עד סוף סמסטר? אה? אה? יש רמה פה. שתי שערות נשארו לי, אבל זה עדיין ברומטר סמסטר טוב. זהו, אני מבחינתי את התוכן שלי רציתי לסגור, עכשיו הבמה אליכם אם מעבר להדרכות הפרטניות ולעבודות המלאות לדוגמה, תרצו עוד דרך שבה אני אסייע to you, the people in the club. תשמע, אני צריך להגיד לך את האמת, אני לא הכי מבין, זאת אומרת, יש לנו כמה סוגים של משחקים אנחנו mm -hmm. צריכים בעצם, זה, מה זה משחק? זאת אומרת כמה סוגים של סוג של קונפליקטים, אוקיי? Mm -hmm. okay, שבהם אנחנו צריכים לחשב את ההסתברות הריאליסטית, האופטימלית ביותר, נכון? תראה, זו שהערה במקום. מה שאתה אמור לעשות זה קודם כל להגדיר מה הדילמה, מי השחקנים, כיצד הם יכולים לפעול, והאם אתה רוצה טבלה או עץ? קודם כל. נניח שאתה רוצה טבלה, כי המשחק הוא בהחלטה הדדית או וואטאבר. עכשיו, השלב הבא הוא לא לחשוב על הסתברויות ועניינים. השלב הבא הוא לייצר איזשהו מיפוי בסיסי של הנתונים עצמם. כאמור, מה אפשרויות הבחירה ומה ההשפעה, בהנחה שאלה אפשרויות הבחירה, כל משבצת איזה... תועלת, היא תיתן לכל שחקן. ובהקשר הזה, אני עדיין לא אומר מה יהיה, מה אופטימלי, מה לא אופטימלי. לא, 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 זה הדבר הזה. השלב הבא, אחרי שיש לי משחק, יש לי שחקנים, הצלחתי לחשוב על מה כל אחד מהם יכול לעשות, והצלחתי לנסות להעריך את ההשפעה של האינטראקציה בכל משבצת על מצב הצדדים, אז אתה עובר לפתרון. אם הפתרון מוביל אותך לשיווי משקל, עצרת, סיימת, אין לך עוד מה לעשות בהמשך. כי יש לך את הפתרון עצמו, זה שיווי המשקל, ונגמר. אם אין לך פתרון, זה כבר אנחנו נראה בינינו בפגישות האישיות, תלוי. אם הגדרת רק שתי אפשרויות פעולה, אז צריך לבוא ולפתור את זה בשיווי משקל של אסטרטגיות מעורבות. אם זה שלושה שחקנים, אז אתה פשוט מסביר למה אין שיווי משקל ומה המשמעויות. אז זה התהליך. כלומר, הדאטה הוא מאוד מרכזי, הרבה לפני תהליך הפתרון. תהליך הפתרון בסוף, לפחות בהקשר שלנו, מאוד בסיסי. אחרי הפתרון, יכולה להיות גם משמעות. במקרה שלנו, בדוגמה של איליאן אסים, המשמעות בסך הכל הייתה שיש שני שיוויי משקל, ואז אפשר לפרט מה זה אומר. בדוגמה שאם נניח לא היה שיווי משקל והייתי מייצר הסתברויות, אז הדיון צריך להיות יותר ברמה של מה זה אומר, למה השחקנים משנים את הבחירה, מה זה נותן להם. אז תלוי במה אני מקבל. בסדר? הכלי נגזר מכל הנתונים שאתה בוחר ומהאפיון של הסיטואציה. בסדר? נתחיל ממשהו. בוא נגיד, אם אתם תבואו למפגש הבא איתי, לא אתם, הכוונה במפגשים שנפרסם ברמה יותר פרטנית, ויהיה לכם כבר את הנתונים, תגידו, אוקיי, שי, זה הנושא, הוא כבר אושר לנו, אלה השחקנים, אני בהתבסס על אפשרויות הפעולה, אפשר ככה, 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 הנה תראה, ניסיתי לכמת את הנתונים, ככה, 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 הנה תראה. אפילו אם הכלי הטכני יהיה קשה, לא לך, אבל לחלקכם, אני יכול לעזור לכם, או להפנות למקום המתאים, או לכלי הרלוונטי. אבל הדאטה ושיקול הדעת מאחוריו, הוא מאוד משמעותי, והוא בעצם ההבדל בין עבודה לבין מבחן בקורס הזה. זה וזה זה גם זה מה זה שהופך אותו לאיכשהו מעשי. מעשי. לא סופר מעשי, כי בסוף אנחנו כן משערים פה דברים מאוד באוויר, אבל לפחות זה לא תרגיל שנתונים מספרים וזהו. זה מצחיק. בסדר? נותן קצת כיוון? יופי. עוד... כן, עוד די הרבה. בבקשה. אם אין לכם עוד שאלות מיוחדות, אז אנחנו מבחינתי את המפגש הזה נעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית. עמידה משמעותית לנוכחים באולפן. שלכם uh, יום סביר, ואנחנו uh, נתעדכן מסמכות, ללא בלאגן. ז'י דיל. Yeah.